הבא לתיכון למדעים ואומנויות בירושלים. ואני נלפוץ בשיביידה. נופי אריה דופרס. كنت عارف انهم بيقبلوا عرب هود اكيد هلا مبسوطين فيك لا אני יד מהתוכנית למעורבות חברתית של בית ספר למדעים. יונתן, תכיר, זה יד? אני אוהב אותך, תדעת. תגיד לי בערבית. אני בחבק. אני בכי בקקטר. שוב, מה תשלק סחב לך אחד יהוד אם הוא יגיד עליה? אתה יודע שאף פעם לא ראיתי את יונתן שמח כמו שהוא היה איתך. לפעמים אני שוכח שאתה ערבי. כן, האמת שגם אני. תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך את זה. לחיים. הייתה לי שיחה עליך עם אמא שלי לפני כמה זמן. תגידי לי שאת מכורה לסמים, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא רוצה להיות לבד בבית עם יונתן. אני לא אחזיק מעמד. בוא תהיה איתנו. אנחנו ממש דומים, לא? תודה, בבקשה. עדנה, את האמא?